לא, תמחק. זה לא מצחיק, תמחק, בבקשה. אזכור את זה, אני מתחילת שנה הבאה אף אחד לא מדבר איתך, מילה שלי. אף אחד, אתה יושב בכיתה? מה עשיתי? בבקשה, לא חנאי. די. מה עשיתי לו? אין לי כוח, כבר די. הוא לא מגיב, אני בהלם. למה לא התערבת, נאורי? אז היום בסרטון עשינו את אותו סרטון. עשינו ניסוי שאנחנו עושים על מישהו חרם, והפעם זה היה הרבה יותר קשה. עשינו את זה יותר מוגזם והראינו לו ממש שעושים עליו חרם. והתגובה מאוד תפתיע אתכם. מי שדי רגיש, אני אומר לכם מראש שהסרטון קשה לצפייה. יש חלקים שאני בעצמי ראיתי את זה ועלו לי דמעות בזמן שראיתי. אבל זה סרטון חשוב וחשוב מאוד שתראו אותו. תהנו מהסרטון. עשינו סיפור כיסוי שאני נכנס בתור אח של אחד מהם ואין לי מיקרופון. הבאתי שתי שחקנים שישחקו, אחד ילד מוחרם ואחד את הבריון שלו. הניסוי יוצא לדרך. הלו, שומעים, בוא להתחמם, למה אני רק עכשיו הגעתי, אבל אני מת להתחמם. סבבה, אני רק אומר לך, אביב הזה ממש גרוע, אז תסמוך עליו בכלל. אני לא כזה. אביב הזה גרוע, למה? אביב נשמע אחלה. סבבה, אתה לא מבין את הרמת גרות שלו, וגם אז זה ג'וני אח שלו. אני גם טיפה לא, בואו דויים. אני רוצה להיות איתך, אני רוצה להיות עם שני אחים המבוחרים האלה. למה לא תקרא מקלל את המסכנים? אוי, זה גבר. עזוב, אתה לא תבין. די. רגע, כשאתם חברים, אתם צוחקים כזה, אתם... איך נראה לך אני חבר שלו? אז למה אתה בא אליו ככה, ילד, אז תעזבו את אחד השני והכל יהיה טוב. זה מכוער אתה, ג'וני. מה אתה עושה? הם רססנים, ראית אביב הגיי הזה? מה, לא, כאילו רססה, אבל יש לו אים. רססן מגעיל, יחסה. אבל זה אים, הוא צודק, מה אתה רוצה? ככה משחקים, אחי. גם אני מרסס, אז אני גרוע, לא? איזה גבר נודר. הוא אשכרה מתערב. אביב נגיד שחקן, בן אדם בכללי ממש מצחיק. תסתכל איזה וואו, רססן. די, באמת הוא רססן. די, ילד, אתה מגזים. לא וואו, לא כיף להיות איתו. אתה מבין? אבי, שומע, אני באנג'ינג'י, אני אשחק איתך והכל, אבל הפעם עליך תנסה כמה שפחות לרסס. אני מזכיר לך שיש לך עוד נשק בשם פעם. טוב. המטרה שלך במשחק זה להרוג את אביב, וזהו, כאילו, השאר... תפסיק לרדת עליי, זה כבר לא מכבד. זה כבר לא מחמיד, שים דפי כבר. מה עשיתי לך אבל? שומע זה מה שכפר עליך, תעזור אותו. יואו, איזה גבר, הוא לא מגן עליו. תתערב בעניינים שלך. אבל די, זה לא יפה, אחי, אתה מתנדג אליו. הוא לא עושה לך כלום. תגיד, הכל בסדר, גם לא אוהבים אותו בכיתה, בכללי, לא אוהבים אותו בכלל. וגם בכיתה לא אוהבים אותו, אל תדאג. אפילו מרוב שאנחנו לא סובלים אותו, אנחנו נועלים אותו בשירותים וכאלה. אנחנו לא מדברים על זה. שומעים? אני יודע שזה טיימינג לא כזה טוב, אבל אני חייב ללכת לשירותים דקה שתיים כזה, חכו, אז אני אסיים אותו. אביב, תגיד, מה עוזר לך? לא יודע, הוא מרביץ לי כל הזמן. בספר וכאלה, אבל כל הזמן יורד עליו. מה זה מרביץ לך? זה קרה מקודם שלא אתה איתו בבית ספר? כן, אני איתו. הוא כל פעם מציע... הוא ממש מתעניין, הוא נחמד. ואתה באמת עושה, סיפרת להורים משהו. לא, אני לא רוצה לספר, אני לא אציג לי יותר. זה סוג של שרן. אני לא מתערב שלכם. לא, אתה יכול אולי עוד פעם באים, הוא אומר לי משהו, לעזור לי, וזה. אני לא עוזר לאף אחד, אני לא עוזר לאף אחד וכלום מכניס לך. מה? תחזור אלדר. הלו, שומעים? כן. לייס, אני פה בזה, פה בים. מה, אביב, אמא שלך צודקת עליך ועל ג'וני? לא, זה לא שלי. תיקח את זה יותר קדימה. זהו, תרד על דברים אישיים, אתה מכוער, אתה זה, ילד כאפות. לא עשיתי שום דבר רע. סתם ילד מכוער, כאילו, נגיד הבת שאתה רוצה אותה, בחיים לא תרצה אותך, אין סיכוי. למה, מה קרה? אתה מכוער רצח. שמע, אתה אחד המכוערים שראיתי, אני לא יודע איך אתה בכלל יוצא מהבית. כאילו, אם רק הייתי יוצא מהבית ורואה אותך בחוץ, אחי, הייתי מעיף לך סתירה, אחי, תסתכל איך אתה מתנהג, איך אתה נראה, כמו ילד קטן. סליחה, אתה צודק. די, שומע, תפסיק, אחי, די, אני לא יכול לשמוע, אני כפר עליך, תפסיק. אל תנהג אליו ככה, אחי, די. וואי, יש לו לב טוב. וואי, זה מרגש אותי. אחי, זה לא קשור אליך, זה מריבות בין שנינו. הוא לא מתנהג אליו ככה, מה עושה לך רע? יואו, איזה חבוד. אתה לא תבין, אתה לא מכיר אותנו. אחי, קודם כל הוא שלשל בכיתה, אחד המכוערים. די, תפסיק, זה כבר לא מצחיק. תגרום לו לפחד, הוא צעק עליך. יש לי זה מצחיק, זה לא מצחיק. דרך אגב, פעם הבאה שאתה צועק עליי או מדבר עליי ככה, אני שולח את התמונה שלך בשער הדיסקורד של צח. די, בבקשה, רק את זה.
תגיד, אני אגרום לכולם לא לדבר איתך זה שוב. כבר לא... אני גם מתחילת שנה, אם אתה מדבר אליי עוד פעם ככה, זכור את זה, מילה שלי, אף אחד לא מדבר איתך כל השנה. אתה יושב בצד, אוכל לבד, כמו כלב טוב. סליחה, אני מצטער. יואו, זה צמרמורת. הראה לך תפסיק אחי. או, זה לא יפה. נו אביב, איך אתה לא הורג? אתה פגעתי בשני מלא. הרגתי אותה. אבל למה אתה אתה ככה גנבת מדבר? לי. תאיים עליו על גנבתי הלוט, תאיים לי. עליו על הלוט. אם הוא לוקח לוט, אף אחד לא, לא אני מדבר רק איתך רציתי יותר. לעזור אבל. אם אתה לוקח נשק אחד או משהו מהלוט, אני דואג שאף אחד לא מדבר איתך. די, כפרה לך ילד, אתה יכול לשחרר מהאוויר הזה? תשחררי, מה? לשחרר ממנו, כפרה עליך. אל תציק לו, אני מתחנן, אתה יכול? במילה הבאה שלך, אני שולח את התמונה שלו, וזה על אחריותך כבר. שולח מה את התמונה עשיתי? שלו. אני לא אוהב שמגנים עליך, אף אחד לא צריך להגן עליך, אתה ילד מגעיל. די. תכנע אותו לא לדבר איתו, תגיד לו שהוא ילד מגעיל. טוב, מסריח. אני לא גם מתחנן. נאורה, אני לא ממליץ לך, אני לא ממליץ לך בכלל לדבר איתו, אני לא יודע איך אתה בכלל כאילו סובל את הילד הזה. אני לא מתייחס, אני שלכם, ביי. אני שונא שמגנים על הילד הזה, זה הילד... אני לא הגנתי עליו אבל. אתה מפחיד אותו, תפסיק עם זה. עזוב, יודע מה, כמו שאמרת, כל הכבוד, אתה לא מתערב, אתה עושה עבודה טובה. אני לא אבל, מתערב, שלכם. אתה רואה עכשיו גרמת למישהו שרצה להיות חבר שלי להפסיד. אתה רצית להיות חבר שלו? אני לא חבר של ילדים מהפורט, אני אגיד זה ככה. לא חבר של אף אחד כזה. הוא מפחד ממנו, הוא הפחיד אותו. אני בכלל חברים. יופי, טוב שככה. סליחה. הוא לא יודע מה לעשות. אני כוח כבר. לא עשיתי לך שום דבר. אין בעיה, רק על זה אני שולח את התמונה שלך. אין בעיה. לא. לא באת די. לעזור לי. אבל מה תרד עשיתי? אליו ותצא מהפרטי, תכעס כזה. תגיד, אנחנו קודם נרביץ כל לך. אתה ילד אחד המכוערים. אנחנו נרביץ לך, נדחוף אותך עוד פעם לשירותים. דרך אגב, הביצה שדחפנו לך לפה הייתה טעימה, כי אתה רוצה עוד אחד כזאת? בשמחה, בכבוד, אני אעשה לך עוד. לא. די. אני באמת לא אפסיק לעשות לך חירים כל השנה. כמו שפעם עשינו לך, די. הפעם נעשה לך את זה יותר קיצוני. אבל מה עשיתי? די, כבר אין לי כוח. מפרסם על את התמונות ואת הסרטונים. די, לא עשיתי שום דבר. אין לך כוח. אוי, אין לך כוח. אוי, אין לך כוח. די, לא עשיתי שום דבר. לא עשית שום דבר, עלק. את האמת, זה הקטע שרציתי לעצור את הסרטון. זה כבר היה ממש קשה לצפייה, אני שראיתי את זה מהצד, היה לי צמרמורות וכמעט בכיתי. אבל אז הזכרתי בדבר אחד, זה למה אנחנו עושים את זה. ילדים עוברים את זה, סובלים מזה, והם לבד, וזה הסיבה למה אנחנו עושים את זה. אנחנו רוצים להעלות את המודעות, ואנחנו רוצים שהדבר הזה ייפסק. נימה זאת, אם מישהו עובר משהו כזה, דומה לחרם, בבקשה מכם, אל תשאירו את זה לבד. תשתפו את ההורים שלכם, צוות בבית ספר, מישהו קרוב שלכם. אל תעברו את זה לבד. אם אתם רוצים ואתם מרגישים משהו כזה, אתם יכולים לפנות אליי בפרטי, ואני נשבע לכם שאני אענה לכם לא משנה מה. אז בוא נמשיך בסרטון. הוא לא מתערב. אם הם מפרסמים עליך תמונה. כי למה שיפרסמו עליי, אחי? טוב, סליחה, אני לא אדבר יותר. מצטער על הכל. טוב, שומעים? אני חייב ללכת. אתה לא יכול להישאר כמה דקות בבקשה? לא, אני גם הולך לסוף לקניון. עוד פעם, אמרת שהיית 5 שעות. נכון, אבל אני הולך עם המשפחה שלי עוד פעם. אז חכי רגע. תגיד לו רק שצחי אמר שהוא ידבר איתך, מה ואז לחכות? תלך. אני יכול לחכות אותי. תשאר בבקשה עד שהוא יבוא רק רגע. אבל אני חייב ללכת, אחי. וואו! טוב, אני אשאר עד לצחי כדי להגיד לו שאני לא חבר. בבקשה להישאר עד שזה. הנה, הוא צריך ממש להגיע. נשאר, הוא ממש נשאר. סגור. איך שהמשחק מסתיים, חלי. תגיד שאתה עושה עליהם מחיר שוב, אף אחד לא ידבר איתך, תצא מהמשחק, וזהו. ותצא כאילו מהפרטי. טוב אני, אחי. כל הכבוד, כזה טוב. אביב, שתוק, אף אחד לא דיבר אליך. וואלה, אביב, רק על זה שעשית פחות קילים ממני, אחי, אנחנו עושים עליך חרם כל השנה, זכור את זה. מה עשיתי? די. יצאתי מהפרטי. סבבה. בוא מתי לחזור. מה איפה? הוא לא יצא. הם עושים עליי חרם כבר שנה, אף אחד לא מדבר איתי. הוא כל הזמן מציק לי, מה אני אמור לעשות? אני עכשיו רציני. אתה ראית, הוא פרסם עליי תמונה עכשיו, אין מה לעשות, זהו. אני לא מתערב, זה שלכם, אחי, אסור לי להתערב. אבל הוא לא פה, הוא הלך. כן, אבל אסור לי להתערב, אח שלי, אני מסביר לך. הוא לא עושה לך כלום, הוא לא מכיר אותך, אותי כן. אם לא קשור לי לעשות כלום, אסור לי להתערב בדברים כאלה, אחי, אני מצטער. הוא עושים עליי חרם. אף אחד לא רוצה לדבר איתי, כולם לא אוהבים אותי. אין לי כבר קול. לא, אני חייב לזוז. אתה לא מחכה לצחי אז? אוי, לא. שלום. נאורה היית פה? כן. צחי. נורא, מה קורה? בסדר, זה המתיחה. אביב ואלדר לא אני באמת. ידעתי חסום, אני ידעתי, אני לא יודעת, אני ידעתי. למה בסוף לא התערבת? אני שם את זה, אני בוכה את חיי, למה אני לא יודע איך לעזור לו, ואני בוכה כאן, תקשיב. אבל למה החלטת בסוף לא להתערב לגמרי?
אחי, ואחר חשבתי אתה כבר תתערב ותעזור, אבל... אני מקשיב, אמא שלי אמרה לי, לא להתערב לאף אחד בדברים. רציתי לקרוא לאמא שלי, באמת עוד שנייה, אני בוכה כאן. מה הרגשת באותו רגע? כאב בלב ענקי, שאני לא יכול להסביר אותו למה. האמת שהיה איזה רגעים שהרגשת אותי, אבל בסוף לא הבנתי למה החלטת לא להתערב ולעזור לו ולדבר איתו, להיות חבר שלו. אני בטוח אבל שאם תדבר עם אמא שלך ותגיד לה שיש ילד שעושים עליו חרם או דבר כזה, והיא תגיד לך, מן הסתם תהיה חבר שלו, תדבר איתו, תעזור לו. אתה יודע, קרו מקרים שילדים התאבדו, הגיעו למצב כזה, כי לא היה להם חברים ולא היה להם מי לדבר. אני יודע, ותקשיב, אני רואה, אני בוכה. אתה בוכה? וואו, מה עשית לי, צחי? אתה לא יודע מה עשית לי. הם שחקנים כישרוניים, זה לא אני. מה זה? זה נשמע כל כך אמיתי. אז אתה לא באמת צריך אין, את לא הקניון? יכולים להגיד. לא נראה לך איזה. אתה לא באמת צריך? אמרתי, היית 5 שעות. לא איזה. הכרת בשביל לברוח מהסיטואציה הזאת? יש לי כבר חבר אחד, זה חבר שלא מהפורטנט, עושים עליו חרם בבית ספר, ואני עוזר לו ואני דואג לו ואני חבר כמעט בין היחידים אצלו. בגלל זה הסיטואציה הזאת הרגישה לי כל כך חזקה. תודה רבה שהשתתפתם, הייתם באמת שחקנים מוכשרים. יש לכם משהו להגיד לכל האנשים שעוברים את זה? תמיד תשתתפו, תערכו חברה, לא להיות שקטים, זה לא דבר טוב. אביב? חרם זה דבר מאוד כאן אפילו, זה יכול לגרום לילדים דברים שלא הייתם רוצים לחוות, ולא צריך להוסיף לזה יד. צריך לעזור לילד שעובר חרם, ולא לתת לו להרגיש רע יותר. לתת לו ביטחון גם. אז קחו את הסרטון הזה אליכם. אם אתם רואים מישהו שעובר משהו קשה, שלבד, שעובר חרם, אל תיתנו לזה יד. לעמוד מהצד זה כמו להיות חלק מזה. תעזרו לו, תדברו איתו. מספיק שבהפסקה תבואו, תשבו לאדם, רק תדברו איתם, זה יעשה להם את כל היום. תראו לכם שכל הזמן הם לבד, ומספיק שבן אדם אחד בא ומדבר איתם, זה ישמח אותם ממש. לצערנו, יש המון חרמות היום, וזה הכל תלוי בנו. אם אתם רואים משהו כזה, אל תעמדו מהצד. תעזרו, תדברו, ותעשו אתם את השינוי, ותעצרו את זה, כי אתם לא הייתם רוצים להיות במקומם. תודה רבה שצפיתם בסרטון, שיהיה לכם יום נעים.